איך זה? זה? מה זה? לא, זה בית השם. מה לי את זה? אה, אין מצב. הבן של אחותי ססיל הוא ילד קשה, קשה. כל היום תקנה לי, תזמין לי. אל תיגע משרד, ביקשתי לך מקודם. יש עוד דברים בחיים, אושרי. חוץ מלהזמין סרטים בווי-או-די. מה עם קצת ספורט? לחלוץ איברים? גיט דה בול, אושרי! גיט דה בול! אושרי! מה עם סתם לשבת ולפטפט? מה, מה אמרת למתוקי? מה אתה צריך? משיח, בסלקום טבעי מזמינים סרטים ללא תוספת השלום. מה נראה לך? שזה עניין של כסף? זה מצחיק. זה עניין של עיקרון וחינוך הילד. אך, בבקשה, תפדל, תענה. מה אתה עושה? לאן אתה הולך? אושרי? ראיתי את זה כבר. אושרי! אני שילמתי. סלקום טיווי, הטלוויזיה החדשה בישראל. צופים ללא הגבלה בכל הסדרות, הסרטים והתוכניות ב-VOD ב-99 שקלים לחודש. אושרי! אושרי! סלקום טיווי, רואים דברים אחרת. להצטרפות, סלקום.